הוא התחיל ברוך השם, ופה גם נקליט, וגם מקליטים כאן. אז ערב טוב לכולם, בואו נראה שאנחנו מקליטים. מרגש מאוד להיות פה, חיכינו לרגע הזה, פודקאסט גוף, נפש, נשמה, אירוע מיוחד, ממש חזון כזה שמתגשם, ואני נועם וולפין, שברוך השם זכיתי לחשוב על זה, להרגיש אתכם כמה שחשוב בעצם לעשות את הדבר הזה. אז ברוכים הבאים כל אנשי קבוצת המטפלים, הפודקאסט הראשון שלנו של גוף נפש נשמה, ואני מודה שאני מתרגש לפתוח את הערב, את המרחב החדש הזה שנועד בעצם לתת במה לאנשי טיפול, מלווים, מאמנים, מרפאים, אנשים שבכלל לא אוהבים לעסוק בהתפתחות אישית ורוחנית, והמטרה המרכזית של הפודקאסט הזה היא ליצור בעצם מקום שבו אפשר כמובן להתחבר, לדבר לעומק על גוף, נפש ונשמה, וגם לעזור לאנשי הטיפול והאנשים שהם, אנחנו מרגישים איתם הכי בבית, לקבל חשיפה, להגיד את הקול שלהם, להביא את הקול שלהם לעולם, לקבל במה, ולעזור להם ליצור חיבור עם אנשים שכל כך צריכים את מה שיש להם. הפודקאסט הזה נולד מתוך אמונה שיש הרבה אנשי טיפול, אנשים מלאים באור, מלאים במה לתת, מידע ועומק וכלים חשובים, והעולם ממש צריך לשמוע אותם. וכשאתם משתתפים בפודקאסט וגם בפייסבוק משתפים, לוחצים לייק, עושים שיתופים, מגיבים, אתם לא רק תומכים בפודקאסט הזה, אתם בעצם תומכים בכל המהלך של בניית קהילת המטפלים, פלטפורמה שאפשר שתיתן לעוד ועוד אנשים, עוד ועוד אנשי טיפול, להיחשף, וגם להרבה אנשים שזקוקים למטפלים האלה, בעצם לקבל את מה שהם צריכים. אז אם אתם אנשי טיפול, תכתבו בתגובות באיזה תחום אתם עוסקים, תכתבו אם אתם רוצים להשתתף, אם אהבתם את הקונספט, אז תכתבו שאתם רוצים להשתתף, תמליצו עלינו, תרימו לנו, ובעזרת השם זה יופץ ויגיע למי שזה צריך להגיע. אז אחרי שהצגנו את החזון שלנו ומתחילים להרגיש את הקהילה הזאת נוצרת, קהילה שבעצם מאחורי הפודקאסט הזה, אין פתיחה יותר מתאימה מהאורחת שלנו הערב, חברתנו היקרה, חיותה אפשטיין, שאישה מדהימה שמביאה איתה שנים של ניסיון, כתיבה, טיפול, הקשבה עמוקה לשפה של גוף והנפש והנשמה, ממש בעומק. אז חיותה, את איתנו? בואו נראה אם שומעים אותך. תודה רבה, תודה שהזמנת אותי ותודה על המחמאות. ברוך השם. איזה כיף שאת כאן. אז את יודעת, יצא לנו לדבר לפני המפגש. הנה אני כבר רואה שאנחנו באמת משודרים והכל בסדר. יצא לנו לדבר לפני המפגש ואמרת לי משהו שאפילו לא חשבתי עליו, כמה זה חשוב עכשיו לתת אנרגיה לאנשי הטיפול. המון מאיתנו עברו תהפוכות בתקופה הזאת המאתגרת והמאוד ייחודית, שאני חושב שמעולם לא קבינו כזאת תקופה, נכון? של תקופה הזאת של מהמלחמה, אפילו מהקורונה שהתחיל, ווואו, זה ממש מרגש, והרגשתי ישר שאנחנו מדברים ככה באותה שפה, ממש מדהים. אז חיותה, רציתי לשאול אותך, איך היית מציגה את עצמך למי שפוגש אותך פעם ראשונה? ככה הקהל, אני כבר התחברתי, אני רוצה גם שהצופים שלנו יכירו. אז שלום לכולם, לי קוראים חיותה אפשטיין ואני מורה ומאמנת רגשית, מתקשרת וסופרת. כתבתי 10 ספרים בנושא גוף, נפש, נשמה,
ביניהם הספר, שהוא נחשב לרב מכר, הוא חייב להיות בכל בית של מטפל וגם מי שלא מטפל, שקוראים לו כאשר הגוף מדבר, תורגם גם לאנגלית ולרוסית, ופיתחתי 3 ערכות כלפי העצמה. כי אני מאמינה שאנחנו צריכים כמטפלים להיפתח לעולם, להיפתח לרגשות שלנו ולהבין אותם לעומק, כדי שלנו יהיה הכוח והיכולת לטפל. אז כך אני יכולה לומר שמתוך כל לימון הפכתי אותו ללימונדה, ומכל נפילה הפכתי אותו או לספר או לקלפים או לימודים של ידע שקיבלתי אותו, שקוראים לו ספר החיים חיבור לקלות ולעידן החדש. זה ידע שהוא בעצם 88 שיעורים שמדברים על איך אנחנו מייצרים את החיבור בין הגוף, נפש, נשמה או נשמה, נפש וגוף. מקבלים את הכלים מדהים. מהמקום הכי נמוך שלנו, שהוא בעצם הפחד, העומס רגשות, ומשם רק נותר לנו לצמוח. מדהים, מדהים. איך כל המסע הזה התחיל? זה נשמע מרתק. איך כל המסע הזה התחיל אצלך בחיים? איך פתאום, בטח לא גדלת בתוך עולם שמדבר על גוף, נפש, נשמה, איך פתאום השפה הזאת נהייתה השפה שלך? ממש לא גדלתי בעולם הזה, אני באה בכלל מעולם של תואר ראשון במנהל עסקים ושיווק, וככה באמצע החיים אני נפלתי, כמו שאומרים, נפילה רגשית, כתוצאה מאיזושהי בעיה בריאותית במשפחה, ומהמקום הזה של הנפילה מתי התחלתי זה קרה? מתי זה היה? מתי בעצם התחיל המסע שלך לתוך הנפש? כמעט 20 שנה, כן. אוקיי. ואז מה ואיפה שקורה, היית באותה תקופה? איפה היית בחיים שלך באותה תקופה? הייתי אימא ל3 ילדים, וגידלתי אותם, בעלי היה רופא, כמעט ולא היה בבית, אז אני הקדשתי כמעט 10 שנים לילדים ולעצמי בלמידה ובהתפתחות ותואר שעשיתי ועוד לימודים שעשיתי, ודי מהר אני הבנתי שזה לא מהות החיים. המהות החיים זה לא משהו שאני רוצה או אני חושבת שאני רוצה, אלא מה שהנשמה שלי רוצה. וככה מתוך נפילה, ממש נפילה של התרסקות לחלוטין, אני הגעתי לרייקי, ומהרייקי הרגשתי שנפתח לי עולם חדש, למדתי נטורופתיה, קינסולוגיה, גשטלט, הגעתי לעולם הרוח, ואז הבנתי שבעצם יצרתי את כל המערך של להבין מה זה הגוף, מה זה הנפש, אז הגשטלט והקינסולוגיה, ולימודי הנשמה, שבעצם פתחו אותי לעולם התקשור. ואז ירד ידע, ירד לי, כאילו ההדרכה שלי ביקשה שאני יכנס קבוצה של אנשים, וירד ידע בקליניקה שלי בתקשור חי, שקוראים לו ספר החיים חיבור לקלות ולעידן החדש, והידע הזה הוא בעצם, כמו שאמרתי, 88 שיעורים שמלמדים אותנו איך להיות טובים עם עצמנו, איך בעצם ליצור. איך זה התחיל? איך התחיל פתאום את יודעת, איך פתאום את מוצאת את עצמך מחברת את זה? איך פתאום זה התחיל, השיעורים האלה הנפלאים, הידע הזה שירד דרכך? איך פתאום זה קרה? זה נורא מעניין איך פתאום קורה, את יודעת, אנחנו חיים כל אחד במסע שלו, בדרך שלו, בדרך איך שהבורא מוביל אותו בחיים שלו, ומעניין מאוד איך ככה, איך הבורא נתן לך את החוט שלך, צייר לך את הקו שלך לתוך מי שאת בעצם. קודם כל, שאלה מדהימה, ואני כותבת על זה בספר מספר 11, שהוא ממש בקרוב לקראת סיום. תני לנו קצת מהפרקים, תני לנו קצת את יודעת, ואני אתן לכם מהפרקים אנחנו הקודמים, באים, אנחנו כאן בעולם הטיפול, אנחנו כולנו מטפלים פה, נכון. אז אני רוצה ואנחנו בעצם, את יודעת, הכי אוהבים לשמוע את מאחורי הקלעים קצת, אין מה לעשות, ככה גם את יכולה להרגיש בבית פה איתנו, בתוך הקהילה הזאת, לתת לנו את המאחורי הקלעים שלך. יופי. אז שם אני כותבת, אבל אני אספר, אני כותבת שבגיל 7 טבעתי מוות קליני. וואו. טבעתי בים, מוות קליני, עליתי למעלה וראיתי את האור הלבן. בגיל 7? 7, 8 כזה, ואני וואו. זוכרת שאז התחיל עולם התקשור שלי. והייתי ואמרתי, היום המורה למתמטיקה למשל לא תגיע, סתם אני אומרת דוגמה, והיא וואו. באמת לא באה. וזה היה הרגע שפתאום הרגשתי שהאינטואיציה שלי מתחילה להתעורר, אבל בגיל 7-8 אנחנו מאוד מאוד קטנים, ילדים ולא יודעים, בייחוד שאין הדרכה מהבית ושההורים הם כן. שורדי שואה, שבכלל כל הנושאים האלה די מפחידים, והוא קבע. והתקשור למעשה התעורר כשאמרתי לך שסיפרתי שאני נפלתי והתרסקתי והגעתי לעולם של הרייקי, עולם כן. התקשור נפתח ושם ראיתי את אותו זיכרון של אותה תביעה.
ואז המורה שלי אמרה לי, את צריכה להמשיך להתפתח. ואני זוכרת את הרגע הזה שהייתי אצלה ונגעתי, מסתכלת על הספרים שלך, היה לה ספר שקוראים לו התקדשות. והתקדשות הזו זה ספר שמדבר על טיפולים ממצרים העתיקה, וכולנו יש לנו בעצם נשמות ממצרים העתיקה, כי אנחנו רובנו וכולנו מטפלים. ואני זוכרת שעמדתי והספר נפל לי על הידיים, וככה תפסתי אותו שנייה לפני שהוא נפל, ואז היא אמרה לי, קחי, זה שלך, תקרי. ואז הבנתי שכל הגוף שלי קיבל את הצרמורת, שבעצם אני מקבלת מדעים ומסרים מאנרגיות עתיקות. עכשיו, כן, אני מאמינה שמה שאני באתי לעולם זה לתת ידע וללמד אנשים איך להיפתח ולכוון את עצמם לעולם התקשור שלהם, לעולם האינטואיציה שלהם ולעולם השליחות שלהם. זה אני מאמינה בתוך תוכי, כי כשמגיעים אליי לקליניקה, פתאום אני מגלה אנשים שהם בתחילת הדרך שלהם, או שהם לא יודעים במה לבחור, או לא יודעים למה להתחבר, ושם ההדרכה מתוכי מכינה אותם, מכוונת אותם, ונותנת להם את כל הכלים של איך לעשות, איך לחזק את הדרך, מה ללמוד, מה צריך, אם זה השליחות. ובעצם אני לא יכולה לומר מי המדריכים, איך קיבלתי הכל. לכולנו יש מדריך פנימי שאני קוראת לו אינטואיציה. ואנחנו באנו לכאן לעולם להשתמש עם האינטואיציה ושתכוון אותנו לכל מקום ולכל דרך. למה הכוונה? איך אנחנו מכוונים את האינטואיציה, אנחנו בתור מטפלים? אני אמרתי, הספר 11 שאני ממש בדרכו להסתיים, עכשיו אני מספרת שנסעתי להודו, אני נסעתי להודו 6 פעמים, לבד. ושם בעצם, כשאנחנו בלבד שלנו, אנחנו פוגשים את עצמנו נורא נורא חזק. אז שאלתי את עצמי בתוך האינטואיציה, לאן אני צריכה ללכת? והאינטואיציה, המדריכים אמרו לי, לכי ימינה, לכי שמאלה, וכשמקשיבים להדרכה, ומקשיבים לפנים שלנו, ומקשיבים לקול הפנימי, שזה המהות, זה המקום שבו יכולת התקשור נפתחת. עכשיו, דיברתי קודם על ספר החיים. אם אנחנו לא עובדים על המקום הזה של הרגש הנמוך, אנחנו נתקשה להשתמש ביכולות התאורות שלנו. אם אנחנו לא נעבוד על המקום הזה של האכלו לי, שתו לי וכל הקשיים ופחדים והכל, יכול להיות שאנחנו נפתח את האינטואיציה, אבל אולי תיתן לנו מסרים לא נכונים. ושם המשחק זה באמת לעשות ניקוי רגשי ולטפל קודם בעצמנו. אנחנו כמטפלים טיפלנו בעצמנו, היא תהיה לנו את היכולת התאורה לטפל גם באחרים. מה גרם לך להבין בעצם שהגוף זה לא רק כאבים, אלא שיש שם איזשהו שיח, איזשהו מסרים, כי את נמצאת בזה. תנסי לספר איזשהו סיפור מתוך החיים, איזשהו, גם אולי מהחיים שלך, אולי ממישהו שטיפלת, אבל קצת יותר פרטים, שנדע לעומק את הדברים. את יודעת, יש לנו קצת זמן לדבר. אז אני סיפרתי מכל לימון עשיתי לימונדה. ובשיעור 44, כן, כשהתחילו ללמד תכניסי אותנו לסיפור. החיים, תכניסי אותנו ללימון אחד, קודם כל תתחילי ללימון אחד, מהלימון. אז אני מתחילה. ובשיעור 44, כאילו תחילת 44, כשאני חושבת שאני בתוך השליחות שלי ועושה מה שההדרכה שלי רוצה, כאילו שאני יודעת שהכל הולך והכל בסדר והכל מתקתק, אני עוברת תאונת דרכים. ואני לא מבינה למה. ואני כעסתי, אני אמרתי, אם אני הולכת לפי ההדרכה שלי, למה אני צריכה לעבור תאונת דרכים? בדיעבד, ורוב הדברים קורים לנו בדיעבד, אנחנו מבינים שדברים לא קורים לנו סתם, קורים לנו במטרה שאנחנו נבין. או שאנחנו נשאר במקום של כמה קשה לי וכמה אני מסכנה, או שנמצא את הדרך החדשה, ואנחנו נגיד, מתוך הדרך החדשה אני צומחת. אז השאלה הראשונה ששאלתי אחרי שאני כעסתי, למה קיבלתי את תאונת הדרכים הזאת? ואז ירדו לי 850 עמודי פוליו שאני כותבת. זאת אומרת, אני רוצה לומר שההדרכה באמצע הלילה מעירה אותי ב4:30 בבוקר, אני הולכת למחשב ואני כותבת לעצמי. אז כי אולי אלה השעות תתני לנו, את יכולה לתת, את יודעת, הספר הוא מאוד מרתק, אבל הוא יהיה עוד יותר מרתק אם יש איזשהו משפט או משהו שאת יכולה לתת לא חשבתי מתוך על זה. הספר. הנה, יש לך את האירוע, את התאונת דרכים הזאת שעברה, ברוך השם, את בריאה ושלמה, אבל הנה, את קמה באמצע הלילה, כן? אנחנו כולנו איתך במסע, קמה באמצע הלילה,
מתיישבת קמה באמצע במחשב, הלילה, קמה ומה באמצע מתחילה, הלילה, מה את מתחילה לכתוב? תמיד קמה באמצע הלילה, ב-4:30, ב-4:31. בתקופה שכתבתי את הספר הזה, קוראים לו כאשר הגוף מדבר. הנה. כאשר הגוף מדבר, שאגב הוא תורגם לאנגלית ולרוסית. בקושי רואים כן. אותו, אבל הנה רואים אותו. ואז מה שקורה, 850 עמודי פוליו ירדו. כעסים, דברים, מה כתוב ציטוטים, שם? תני לנו מילה מהספר. מילה. אני פותחת, ומה שיוצא מה אני אומרת. שיוצא, אנחנו מרוצים. ביצת קריאי דיסק לנו. בצוואר, מה שיוצא. אז כתוב כאן איך לטפל. מכיוון שתהליך של ריפוי אמור להתחיל בתובנה וחשיבה אחרת, שאל את עצמך שאלות וענה עליהן. וכל אחד שואל את עצמו כל מיני שאלות, את שאלת הלמה. כי כשאנחנו שואלים את שאלת הלמה, אנחנו לא שואלים רק את עצמנו, אנחנו שואלים את ההדרכה. וההדרכה נותנת לנו את הכוחות. עכשיו, אני מאמינה שכל דבר בחיים שלנו מונע מפחד. וכשאנחנו מנצחים את הפחד, אנחנו הופכים להיות חזקים יותר והופכים להיות מאוזנים יותר. ואז יש כאן שאלה, צריך לענות. מדוע התעורר בי פחד ברגע שחשבתי להתקדם ולעשות? וזאת שאלת המפתח. והשאלות האלה, מה זאת אומרת, תתעורר בפחד? לא, זאת שחשבתי, שאלה שרשומה בספר. זאת שאלה כן, שרשומה בספר, זה כי משהו אבל זה משהו שאז היה קשור אלייך, אני שאת לא בעצם, זוכרת. אני לא זוכרת. אוקיי. אני אומרת אז שירדו שם תסבירי כמה... למשל, תסבירי כן, נגיד מחיים של בן אדם, מחיים כן. של בן אדם, מה את מתכוונת שמתעורר פחד כשאני רוצה לעשות? מה הכוונה? אני כמטפלת, אני יכולה לומר, אני כמטפלת, כשמטופל שוכב על מיטת הטיפולים, שאני רואה בדיוק מה קורה בתוכו, אני בודקת את רמות האנרגיה, את הצ'קרות, אוקיי, בודקת מה קורה למרכזים האנרגטיים מבחינת אנרגיה. אם אני מרגישה, נאמר, אני קוראת לזה משולש זהב, גרון, לב וסולר פלקסוס, מקלעת שמש. כן, אם אני מרגישה שבאזור הזה יש לחץ מאוד מאוד חזק, ואני מרגישה את הפעילות המסיבית של המרכזים האנרגטיים, אני כן. שואלת מה קורה כאן. ואז הבן אדם יכול להבחין ולשאול את עצמו את תחילת השאלות, וברור שאני בקליניקה שלי, אז אני באמת פותחת ופוקחת לו עיניים. אבל שם המשחק הוא משהו אחר. שם המשחק שלנו כמטפלים הוא לנסות להבין איך אנחנו מאדירים את עצמנו, איך אנחנו מקבלים כלים ולומדים כלים על בשרם אפשר לומר של מישהו אחר. עכשיו בספר, כשאמרתי כאשר הגוף מדבר, הספר הזה הוא בעצם מדבר לא רק עליי, אלא גם תובנות שאני קיבלתי מתלמידים שלי, תובנות שאני קיבלתי ממטופלים שלי, שהם הגיעו אליי לקליניקה, ואני מאמינה שלא סתם הגיעו. כי ברגע שבן אדם Mm, הגיע לי אז, באותה תקופה שאני עבדתי על הספר, הוא הגיע במטרה שאני יקבל ידע. mm, וברגע שאני קיבלתי ידע, הכל תורגם בשפה קריאה, לא בשפה של תקשור, בשפה קריאה. עכשיו, למה אני כן, אומרת שפה קריאה ולא שפה של תקשור? אם לנו בייעוד שלנו, יש בייעוד שלנו צורך נשמתי לכתוב ספר או לכתוב משהו או להוציא משהו לפועל, אנחנו לא צריכים למנוע את זה מעצמנו. אם אנחנו מרגישים את העידוד הפנימי לעשות איזשהו סוג של פעולה, או להשאיר איזשהו חותם בחיים שלנו, עלינו לעשות. לא לחשוב כסף, לא כסף, כן יכולה, לא יכולה, לא לדעת, ללכת בתלם, כמו שאני מדמיינת, סוס שהולך ככה, סוס מרוץ שהולך קדימה אחרי המטרה שלו, והוא צריך להשיג את המטרה. את אומרת את זה מניסיון? אני אומרת את זה לחלוטין מניסיון. מה את מתכוונת? איך היה הניסיון שלך? תשתפי קצת בניסיון שלך. נגיד שחשבת לי לקראת הספר הראשון, כן? איך הרגשת לקראת הספר הראשון? יש הרבה מאיתנו פה אנשי טיפול שהם לקראת הספר הראשון, הם כבר יש להם עומק, כבר יש להם ידע. איך את הרגשת? הרגשת שזה דבר פשוט? היה לך איזה אתגרים שם מול הספר הראשון הזה? איך הייתה הרגשה? את זוכרת? אני היום יכולה כבר כתבת 10 ספרים, כן? אבל אני יכולה לומר שכשאני הוצאתי את הספר הראשון שקוראים לו, ספר החיים זה 4 ספרים. אתם רואים, הציור הזה הוא בדיוק כמו הציור שבלוגו כן. שלי. וכשאני הרגשתי שאני צריכה להוציא את הספר הזה, שאת הספר הזה אני מלמדת, אני הרגשתי סוג של בעירה פנימית. אני לא הצלחתי לישון. לילות של חוסר שינה ששעה, שעתיים בלילה הספיקו לי, זה רק Mm. אומר שהחיבור הפנימי בתוכי, זה היה משהו שההדרכה שלי רצה שאני אוציא. הפשן הזה, התשוקה הזאת, להוציא דברים לפועל, זה משהו שהוא לא רק מהאנרגיה האישית שלי, אני רואה אותה כרוח גבית
של ההדרכה להוציא דברים לפועל. אז אם אנחנו בחיים שלנו יודעים ומודעים לרגע הזה שיש משהו שהוא מהדהד בי והוא צריך לצאת לפועל, לא לכבות את האנרגיה הזאת, להיות בעשייה. אם קם אדם, כי גם הרבה אנשים שמגיעים אליי ושואלים אותי מה את אומרת, לעזוב את מקום העבודה שלי ולהיות מטפלת, אני מרגישה אותם ואני אומרת כרגע לא, כי אפשר לשלב גם כמטפלת ואפשר לשלב גם כעבודה אחרת. למה? כי אנחנו מייצרים את התהליך שמדבר על חיבור בין גוף, נפש, נשמה, וחיבור כזה מדויק הוא חיבור של כל ארבעת היסודות. זאת אומרת שאם אני לוקחת את היסוד של יסוד אש, אוויר, מים ואדמה, אם אני רוצה להיות מטפלת אני יותר משתמשת ביסוד האוויר ויסוד המים. אם אני רוצה לחיות את החיים שלי עם פרנסה קבועה וכל הדברים האלה קבועים, כי לא תמיד אנחנו מטפלים ויש לנו מטופלים, אז אני בעצם משתמשת עם יסוד האדמה ויסוד האש. וכל הדברים האלה כקצב של יחד, הם בעצם מעוררים בנו את תהליך שקוראים לו איזון. מדהים. ובעצם איזה תרגילים נגיד את יכולה לתת לצופים, נגיד, אני רוצה שיכירו אותך, אני רוצה את יודעת, שומעים את האמת, שומעים את הדברים, נגיד מישהו מגיע אלייך ושואל אותך, איך אני מתחבר, דיברת בהתחלה על, איך הגדרת את זה, העולם הרגשי, הרובד הרגשי, איך יצאת? אנחנו חיים כולנו ברובד רגשי, שאנחנו בעצם באנו לכאן לעשות את השינוי. אנחנו כולנו, אני יכולה להגדיר אותי, לספר עליי, שאני באה מהורים שהם שורדי שואה. כן. מה קיבלתי מההורים שלי בתור ירושה? פחדים. אל תעשי, אל תלכי. עכשיו, אנחנו בגיל שלנו לא היו טלפונים כמו שיש היום לילדים שלנו. לא היה דבר כזה, בקושי היה טלפון בבית. אז המון פחדים הוטמעו בכל אחד ואחד. התיקון של כל אדם הוא להבין מה מתאים לי לחיים שלי, ומה אני קיבלתי בירושה מההורים שלי. אם ההורים שלי, אם אני חיה בפחד, אני צריכה לשאול אם הפחד הזה הוא בא ממני, או שאם הפחד הזה בא מההורים שלי שקיבלתי אותם בירושה. ואז ברגע שאנחנו עושים את ההפרדה, זה המקום שבו אנחנו הולכים אחרי הדרך שלנו, אחרי הלב שלנו, אחרי השליחות שלנו, ואנחנו עושים מה שאנחנו אוהבים. אני זוכרת שכשאני התחלתי ללמוד, אני זוכרת שהיו לי בבית מלא אנטי, לא רק בבית אצל בעלי, כאילו בעלי לא הייתה לו בעיה, אבל אבא שלי, אני זוכרת שהוא אמר לי, מה את הולכת ואת לומדת את הדברים האלה, כאילו מה זה רוחניות, הוא לא ידע להגדיר. אם אני באמת הייתי מקשיבה לו, לא הייתי מגיעה למה שאני היום. אבל החלטתי לשאול את עצמי ולהבין שזאת הדרך שעושה לי טוב, זאת הדרך שממלאה לי את הלב, זה נמצא מה שאני רוצה. את השאלה הזאת אנחנו צריכים לשאול את עצמנו כמטפלים, לשאול את עצמנו מה טוב לי. וכשאנחנו שואלים את עצמנו מה טוב לי, ובטח לא כשאנחנו רואים טלוויזיה או עושים כל מיני דברים, למצוא את הרגעים של השקט, ולבוא ולהתחבר לעצמנו ולנסות להבין באמת מה האינטואיציה שלי אומרת לי, מה אני צריכה לעשות עכשיו. מה בא לי לעשות עכשיו? השאלות האלה שאנחנו שואלים את עצמנו, הן שאלות ששמות אותנו במקום ראשון. כי יש לנו נטייה תמיד להיות לאחרים כמטפלים, לעשות עבור אחרים, לתת לאחרים, להיות בנתינה, ואת עצמנו אנחנו שוכחים. אבל ברגע שאנחנו שואלים את עצמנו את שאלת המפתח, מה טוב לי עכשיו? מה אני רוצה לקבל? מה בא לי עכשיו? וברגע שאנחנו עושים את זה, אנחנו מלמדים את עצמנו את היכולת הזאת של התקשור. אני יכולה לספר לך סיפור, מקרה שקרה לי, הייתה לי כלבה 18 וחצי שנים, הייתה לי כלבה, שהיא נפטרה, אתה יודע, מן הסתם, כי הייתה זקנה. אני רוצה לומר לך, הרגע הזה שהייתי לוקחת את הכלבה, עד לבית שימוש שלה, אני אשתמש במילה, כאילו עד למקום שהיא הייתה שם, עושה את הצרכים שלה, זה היה 10 דקות מהבית שלי. אלה היו התקשורים הכי חשובים שיכלתי לקבל, עם המסרים הכי חזקים, גם הלוך וגם חזור, מרגע שיצאתי מהבית עד שנכנסתי מהבית. ולמה? כי ההדרכה למדה, ואני למדתי שזה זמן איכות שלי, זה זמן שלי עם עצמי, וברגע שאני מייצרת את הזמן שלי עם עצמי, הכל פתוח, והיא יודעת מתי לרדת. כן, תגידי, אני רוצה לשאול אותך, קצת ככה מחוץ לספרים, דרך אגב אנחנו בסוף, אני באמת ממליץ שמי שמרגיש שהוא מתחבר לתדר של חיותה, אז יש המון ספרים מדהימים וקלפים ודברים נפלאים שעשתה,
ואני תודה. מאוד מאמין שאם התדר שלכם, אם אתם מרגישים שהיא מדברת אליכם, את התדר שלכם, כדאי לפנות, נשאיר כאן גם בתגובות את הפרטי התקשרות, וממש מומלץ. אני רוצה ככה, כחלק מקהילת המטפלים, בסופו של עניין, כולנו פה במין עולם דומה. בקבוצה של המטפלים כאן יש למעלה מ-41,000 מטפלים ומטפלות, וזה ממש מדהים, זה המון אנשים עם נכון. מסעות חיים מדהימים, וכל אחד עם המסע שלו. ורציתי לשאול אותך, אנחנו ככה לקחת את ההזדמנות ולשאול אותך, מה את מרגישה בתקופה האחרונה? המון אנשים מדברים שזה זמן מיוחד, התקופה הזאת בעולם, אנחנו מרגישים המון שינויים, המון דברים חדשים קורים שלא היינו מאמינים שקורים מסביב, ואנחנו יודעים שזה לא רק אנחנו, כל מי שתדבר איתו אומר וואו, מה קורה פה, כן? ורציתי ככה לשאול אותך לפי האינטואיציה שלך, לפי איך שאת רואה את הדברים, איך שאת רואה את הזרימה, של מה שקורה לאנושות, לעם שלנו, בכל זאת אנחנו פה בעם ישראל ביחד, כל אחד במסעות המיוחדים שלו, בגוון שלו, אבל יש לנו איזשהו סיפור מאוחד. אם יש לך איזו ראייה ככה מהתקופה האחרונה. אז זהו. אז אני רוצה לומר שבשנת 2012, אם אתם זוכרים כולכם, היה, חשבו שהעולם הולך להיחרב. אבל בעצם כולנו ידענו שהעולם לא הולך להיחרב, אלא פשוט שבט המאיה הפסיק את כל הלוחות שלו, ואז עשה איזשהו סוג של סטופ, והעולם נכנס ללחץ שהעולם הולך להיחרב. אבל מה? הדבר הכי משמעותי שקרה לנו כבני אדם זה שאנחנו הבנו שאנחנו מתחילים תקופה שקוראים לה עידן חדש. התקופה שקוראים לה עידן חדש התחילה בשנת 2012, ואז באה הדרכה, זה בדיוק היה כשסיימתי את כל המידעים של ספר החיים, באה הדרכה ונתנה לי את הספר הזה שקוראים לו משמעות החיים, כללי המשחק של העידן החדש, והיא בעצם היא אמרה ככה, העולם לא הולך להיחרב, מה שהולך להיחרב זה המוסכמות שלנו, הראיות שלנו כלפי עצמנו, הראיות שלנו כלפי הסביבה, הראיות שלנו כלפי השליחות שלנו. והיא בעצם יצרה עולם שלפי הספר ולפי המידעים, עולם שאמור להיות עולם שכולו טוב. כי ברגע שאנחנו באים ומתחברים לעצמנו והופכים את עצמנו לאנשים חזקים, וטוב לנו עם עצמנו, וטוב לנו עם המשפחה שלנו, וטוב לנו בזוגיות שלנו, בחיים שלנו ובעבודה שלנו, הכל נהיה אושר גדול. ואז שבן אדם מאושר, הוא הופך להיות טוב יותר. וזאת הייתה המטרה. אבל זה אצלנו, זה ההדרכה שלנו רוצה ומכוונת אותנו. מה אנחנו רואים היום בפועל, עם כל המלחמות, עם כל איראן והכל, מה אנחנו רואים? שהעולם כולו עובר שינוי שקוראים לו עידן חדש. ואנחנו כמטפלים יש לנו תהליך מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד עוצמתי, שאנחנו צריכים להיות חזקים יותר מכל אדם אחר כדי לעזור למטופלים. כי אם אנחנו נהיה באותו תדר של המטופלים שלנו, אנחנו נאבד את הכוחות, ולא יהיה לנו את הכוח להמשיך, ולא יהיה לנו כוח לעזור, ואז בעצם אנחנו גם כן פוגעים בשפע שלנו. אבל אם אנחנו נבין שזה הזמן שלנו להתעלות תודעתית, ולהשתנות, לשנות את התדר שלנו, וזה דרך אגב מזה כמעט 7 שנים, אני מורידה ידע בתקשור חי שקוראים לו תודעה חדשה, ושם אנחנו בעצם מלמדים איך לבנות ספרייה קוסמית חדשה. כשאנחנו בונים ספרייה קוסמית חדשה, אנחנו לוקחים את כל מה שאנחנו לא צריכים, ואנחנו בונים בתוכנו מה שאנחנו צריכים, ומה שאנחנו רוצים. לפי הדוגמה שאני נתתי קודם, שסיפרתי שאני יכלתי להמשיך עם הפחדים של ההורים שלי, או ללכת באומץ. עכשיו אמרתי גם שאני נסעתי לבד להודו. נסעתי לבד להודו כדי להכיר את עצמי, כדי להתמודד עם פחדים, וכדי לצמוח. כי אני מאמינה שאנחנו צומחים מהלבד. וברגע שאנחנו צומחים מהלבד, יכולת התקשור שלנו הופך להיות מאוד מאוד חזקה. איך היה לך לנסוע להודו באמת? איך הייתה החוויה בנסיעה להודו? לבד? מדהימה. אני לא יודע אם את זוכרת, אני גרתי בהודו 7 שנים לפני שחזרתי בתשובה. וואו, כן, איפה גרת? גרתי היה לי כמה בתים לפי העונות. היית בבית חב"ד?
לא, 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 לפני התשובה, לפני שהייתי דתי. סליחה, אוקיי. כן. אולי אז נפגשנו שם בסוף, בבית כן, חב"ד. אז הייתי שם מ-2000 עד 2007, אז אני לא יודע אם נפגשנו, טוב, אבל גרתי ליד, בצפון גואה, ליד הרמבול, היה בית אחד, היה בית בדרמסל, היה בית מעל קסול בערים, ובוורנסי, וזה היה מסע, מה שאני אהבתי בהודו, אני חושב שפעם את אשתי פגשתי בהודו, בדרמסלה, ככה, והכרנו כשני מטיילים, חזרנו לתשובה ביחד. פעם היא שאלה אותי, מה אתה כל כך אוהב בהודו? אמרתי לה, אני הכי אוהב בהודו, שאני יכול לפגוש את עצמי ואנשים אחרים. גם אני שאני פוגש את עצמי דרך אנשים אחרים, כן? אבל המפגש, היכולת של המפגש, כשאנחנו פנויים יותר למפגש, והיום, ברוך השם, זכיתי לגור בצפת, שזה מעין הודו, צפת העתיקה, שזה מעין מדהים, הודו בארץ, כאילו מדהים. זה מקום שכשמגיעים לכמה אנשים, הם מרגישים שהם לא בארץ, ופתאום אפשר להיפגש איתם. נכון, מה נכון. שרציתי כזה, זה קרה. אז את נסעת, אמרת שש פעמים להודו, מדהים, לבד, כל פעם? אני נסעתי לבד, נסעתי פעמיים, הייתי באשרם של אושו, לעשות וואו. עבודה עם עצמי, Mm, ועשיתי שם סדנאות שקשורות זה נורא נורא מעניין, כי מה שקרה, שבספר הזה, mm, כאשר הגוף מדבר, יש את הפרק האחרון שמדבר על סליחה. כן. ואז אני הבנתי, זה 6 עמודים מהסוף, והבנתי שאני לא יכולה לשחרר את הספר הזה אם אני לא עושה עבודה עם עצמי. ואז נסעתי Mm, להודו, נסעתי פעמיים לאשרם של אושו, כן. גם הייתי בדרמסל 4 פעמים, ושם עשיתי עבודה עם עצמי שקשורות באימהות, בנות, ילדות. וואו. ושם שחררתי, כמו שאומרים, את הילדות סופית, כן. והספר הזה השתחרר, ואז שלחתי אותו לעורכת לשונית, שזה היה נורא נורא מצחיק. אבל מדהים. כשאני שם, אני כותבת בנוטס, יש לי 2 ספרים שנכתבו בנוטס, ואני שולחת לעצמי אחר כך את המיילים, כן. וזה הרגעים שבו אני כותבת את מה אני מרגישה. והרגשות האלה שאנחנו כותבים את מה שאנחנו מרגישים, זה רגע של צמיחה מאוד משמעותי, בייחוד שאנחנו מלמדים איך לגדול את עצמנו. כן. עכשיו, אני רוצה לספר לך סיפור שקרה לי, באמת סיפור אמיתי. זה בסדר כן. שאני אראה גם את הקלפים שלי. מדהים. אז אני יכולה לומר שלפני 5 שנים בעלי נפטר, בעלי היה רופא, ורוב הסיכויים, רוב הפעמים שאני נסעתי להודו זה בעצם לחזק את עצמי ולהתחזק, ולעבוד על הספר שהוא נמצא באמזון, אבל הוא באנגלית בלבד, שקוראים לו We Must Be Strong. כי כן. לא יכלתי להרשות לעצמי לבוא ולהתפשט רגשית בעברית. זה היה לי קצת מאוד כן. מאוד קשה. ואני יכולה לומר שבזכות, דיברנו בהתחלה על ספר החיים, בזכות ספר החיים הוא חי איתנו 5.5 שנים עד שהגיעה הקורונה, כי כשאנחנו מייצרים תהליך של חיבור בין גוף נפש נשמה, אנחנו מקבלים כוחות נפש. Mm, 1.5 חודש אחרי שהוא נפטר, אח שלו הזמין אותי לארצות הברית, ואמרתי לך לעשות מהלימון לימונדה, ואני קיבלתי את ההתקף חרדה הכי מטורף שאני חוויתי ever, התקף חרדה של תחושה של מוות, שאף אחד לא מתקשר אליי, ואף אחד לא מדבר איתי, ואף אחד לא שואל מה שלומי, ואני לבד בארצות הברית, וזה הדבר המפחיד שיכול להיות. אבל בעצם את מי יש לנו ברגעים האלה? יש לנו רק את עצמנו. והרגע הזה שאני שאלתי את עצמי, מה את מחליטה? האם את רוצה להישאר 5 ימים בחדר בניו יורק ולא לזוז מתחת השמיכה, או שאת בוחרת לצאת? כשאנחנו נמצאים במצבים של התרסקות, במצבים שקשה לנו, אנחנו צריכים לנהל דו-שיח בין המיינד שלנו לבין הלב שלנו. כשאנחנו מייצרים תהליך של שיחה בין הלב לבין המיינד, אנחנו מקבלים תשובות. ממי מקבלים תשובות? אני חוזרת שוב, מהאינטואיציה, מההדרכה שלנו, שהיא בעצם רוצה שאנחנו נבחר באור. היא לא רוצה שאנחנו נשאר באותו מקום, ואנחנו נבכה כמה קשה לנו, וכמה אנחנו מסכנים, וכמה אנחנו 3 נקודות. היא רוצה שאנחנו נהיה במקום הזה, שבו אנחנו עוזרים לעצמנו. ואני זוכרת את הרגע הזה שאני בחרתי לצאת מהחדר, ואמרתי לעצמי, אוקיי, כמה זמן את רוצה להיות מתחת לשמיכה? ואני קבעתי, עד 10 בבוקר, השעה הייתה 8 בבוקר, עד 10 בבוקר.
זה היה ביום שהגעתי, שקיבלתי את ההתקף חרדה, וב-10 בבוקר שמתי שעון והתלבשתי, ואמרתי, אוקיי, תלכי לבדוק מה קורה עם הבלבוי למטה. והיה בן אדם היחידי שם בניו יורק שחייך אליי והתייחס אליי, אמר לי, שלום, מה שלומך? והרגשתי יופי, מישהו מתייחס אליי, כי זה מה שאנחנו צריכים באותם רגעים שאנחנו נמצאים במקום הכי נמוך שלנו, שיסתכלו עלינו בעיניים והתייחס. ולכל המטפלים זה מה שאני עושה. כשאנשים מגיעים אליי, הדבר הראשון שאני עושה, אני מסתכלת להם בעיניים, ואני רואה גם את העין השלישית שלהם. וככה, להסתכל בעיניים זה לדעתי הטיפול הכי משמעותי שאנחנו יכולים לתת ולעשות עבור עצמנו. ואחר כך יצאתי החוצה 5 מטר מהבלבוי, כי זה מפחיד, אני כל פעם צריכה לבדוק את גבולות היכולת שלי. והסימן הכי גדול שאני קיבלתי מהבריאה, זה שפתאום השמש פצחה, שכמה דקות קודם היו שליליות של מים על הרצפה. ומהמקום הזה שהתגרתי את עצמי, יצאתי לאט לאט ממקום של התקף חרדה, עד פחד מוות מטורף, ונולדו לאט לאט, וכל הזמן התגרתי את עצמי עוד ועוד ועוד, עכשיו את הולכת עד הספסל, עכשיו את הולכת עד הרמזור, והדיבור הזה שלנו עם עצמנו מאוד מאוד מרגיע את הפחד, והוא נותן לנו את החוזק שאי אפשר להסביר מבחינת כוחות. ואני זוכרת את הרגע שהגעתי עד לנהר האדסון, ישבתי שם על הספסל, ואמרתי להדרכה שלי, תודה רבה שהבאתם אותי לכאן, למקום הזה, לספסל, וזה המרחק של כמעט 200 מטר, שאני כל הזמן רק דיגרתי את עצמי. ומהמקום הזה נולדו הקלפים שקוראים להם בוחרת באור לשנות את מציאות החיים. וכל קלף שיש כאן בחבילה, זה משהו שאני קיבלתי באישי שלי. והקלפים האלה, והקלפים שקוראים להם העוצמה שלי, שזה גם כן הגיע גם מתוך לימון ולימונדה, הם הקלפים שעוזרים לכל מטפל. כי מה אני עושה? יש לי עוד חבילת קלפים שהגיעה כתוצאה מהקורונה, זה קלפי מילה ותמונה, שגם ההדרכה בחרה לי את התמונות ובחרה לי את המילה, ואני פורסת את הקלפים על השולחן ואני אומרת למטופל, למטופלת, תפרסי 3 קלפים. ומ3 קלפים אנחנו מתחילים שיח, כי למה? לא תמיד מטופל שיושב מולנו מוכן לספר את השורש של הבעיה שהוא הגיע איתה. הוא תמיד פותח מערכות הסתרה, והוא פותח את החומות הגנה, והוא מנסה שהמטופל יגיד לו מי אתה ומה אתה עושה, אבל ברגע שאנחנו באים ואנחנו נותנים לו כלי, והוא רואה בעיניים, אני קוראת לזה מתפשט רגשית. ומהמקום הזה של ההתפשטות הרגשית, האדם מתחיל להבין שיש עזרה, והעזרה היא לא שלי רק, היא של ויזואלי, של הדרכה, של מסרים שהוא פותח אותם אחר כך מבוחרת באור העוצמה שבי, וכך למעשה אני מתחילה טיפול או מסיימת טיפול. יש עוצמה, כאילו, כשאני למדתי לא לימדו אותנו על קלפים, אבל אני יודעת שכשאנחנו מטפלים עם קלפים, יש עוצמה שאי אפשר להסביר אותה, שהיא עוצמה שמכוונת מטרה. האדם יודע שיש דברים שהאינטואיציה שלו זורקת, ובזה הוא צריך לטפל, למרות שהוא הגיע למשל עם בעיה אחרת. למשל הייתה לי איזו מטופלת שאמרה, באתי אלייך כי אני לא יודעת אם אני אתגרש או לא אתגרש. במילים כאלה, אני רוצה שתעזרי לי. היא כאילו רצה שאני אקח את האחריות אם היא צריכה להתגרש מבעלה או לא. פתחנו את הקלפים, והיא הבינה יפה מאוד, שאם היא רוצה לחיות בטוב, באושר ושמחה, היא צריכה לשנות משהו במודעות שלה ובתודעה שלה. אני יכולה לומר לך שאחרי איזשהו זמן מסוים היא שלחה לי הודעה, תודה רבה, נסענו לירח דבש שני. אז אם אני עזרתי והצלתי זוג, ואני יודעת שהצלתי עוד הרבה זוגות, וגם הרבה אנשים, בשינוי מחשבה, כי ברגע שאנחנו באים עם איזשהו הלך מחשבה מסוים, ואנחנו לומדים לשנות אותו, לא מתוך כעס, אלא מתוך היגיון, דברים טובים קורים. מדהים. מדהים, מדהים. אני רוצה ככה, אנחנו קצת לקראת סיום, ואני רוצה שישאר לנו כמה דברים חזקים. דרך אגב, כמובן יהיה את ההקלטה, והיא תישאר, אז יש, הייתי רוצה ממך איזשהו, קודם כל, להחזיר אותנו לזה שאנחנו בפודקאסט הראשון של גוף נפש נשמה, של הקהילה הזאת, ומה את חושבת על זה? אני באמת התחברתי ליוזמה הזאת, אבל
אני לא מרגיש שזו יוזמה שלי לבד, אני מרגיש שזה היה איזה מענה לקול של השטח, לקול של הקהילה הזאת, וואו. שהרגשתי שאני צריך לעשות את זה. מה את חושבת על להבטיח? אני חושב ממש לקחת את זה למקום של לא רק פודקאסט פה ושם, אלא ממש ערוץ של עולם המטפלים, ערוץ של עולם המטפלים, שיהיה מלא בחומרים ובשפה שלנו, שנוכל להרגיש בבית עם הקהילות, ויהיה פחות דברים שאנחנו מעדיפים גם ככה לא לראות, מה שנקרא. מה את חושבת על הדבר הזה? אני חושבת שאתה שליח ענק, שליח אדיר, שאתה בא ואתה נותן לנו, לכל המטפלים במה, נותן לנו פה, ונותן לנו את האפשרות. כי מה שקורה שהיום עם כל המדיה וכל הטיק טוק אנחנו קצת נעלמנו. ואנחנו גם, אם אנחנו הולכים בדרך של הטיפול שלנו, אנחנו באים מהמקום של התואר, אנחנו מגיעים פחות מהמקום של הפרסום. וכשאתה נותן לנו את הבמה, אתה פשוט נתת לנו מקום של אור ושל חיבור, וגם של ידע ושל למידה. וקודם כל אני, קודם כל מודה לך שאתה הזמנת אותי ראשונה פה לפודקאסט, שזה כבוד גדול, אני רואה את זה. זה באמת ממש. תודה רבה, וזה מאוד מרגש אותי. ואני באמת מאחלת לך באמת שתגדל ותגדל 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 גם אותנו. כי אני אמרתי לך, כשמגיעים אליי אנשים, הם שואלים מה הדרך שלי. אני הבנתי שחלק מהתפקיד שלי הוא לעורר שליחים. ויש שליחים בעולם, לא כל אדם הוא שליח. כי אנשים מגיעים עם איזשהו משהו, אבל לא כל אדם הוא בעצם למטרה של שליחות. ולך יש את זה. עכשיו, באמת, התפקיד שלך זה לעזור למישהו שצריך את העזרה, כמו שאני אמרתי, ואני באמת מאחלת לכל המטפלים, כי אנחנו עברנו תקופה מאוד מאוד קשה. אנחנו עברנו תקופה מהקורונה, מלחמה. אני יודעת עליי, שאני למשל רציתי לעשות איזושהי סדנה, אמרתי, מה אני אצא עם סדנה? מה אני אעשה פרסום וזה, ובסוף תהיה מלחמה והכל מבוטל. זה כאילו כל המצב מוריד מהאנרגיה, מוריד מהכוח. וכשאתה בא ואתה פותח לנו דלת ושער מדהים לעולם של ביטוי, נשאר רק להגיד תודה רבה. באמת תודה רבה, ותצליח, כי אנחנו צריכים אותך. זה נותן לי הרבה רוח גבית, ואני באמת מרגיש שזו שליחות גדולה, באמת, שליחות ותודה ענקית. תודה שאת רואה את זה, זה באמת, זה בא לגמרי מכאן. ואני רוצה גם, ואחד לפרויקט המרכזי שלי קוראים תודעת הגאולה, המרכז להכשרת שליחים. אז ככה, וואו, זה בדיוק, וואו, אנחנו באותו עניין. אז, וואו. אז גם אני רוצה לחזק אותך ואת השליחות שלך, וגם לאפשר לעוד אנשים לפגוש אותך ואת החומרים. אז בעצם איפה אפשר להכיר אותך יותר, איפה אפשר לפגוש את הספרים, את הלימוד? הייתי רוצה ככה שנסיים עם ככה שאנשים בטח חושבים לעצמם, הייתי רוצה קצת לשמוע יותר. תודה רבה. אז יש לי פייסבוק שבשם הפרטי שלי חיותה אפשטיין בעברית, כן, ויש גם את האתר שלי שקוראים לו גם בעברית וגם באנגלית, כאילו רשום שם אבל פחות רואים. אוקיי. חיותה אפשטיין בעברית, ושם תיכנסו להכיר אותי. יש שם כל מיני רעיונות וטלוויזיה, ולאישה הייתי פעמיים, וספרים, יש שם חנות של ספרים, גם יופי. באנגלית וגם ברוסית, וגם קלפים, גם באנגלית וגם ברוסית. יש לי, אנחנו אמרתי ספרים, נוכל להשאיר בתגובות גם קישור אני לדף אשמח, שלך. אני אשמח, אני אשמח. ומי שרוצה באמת שיפנה, את גם עושה איזה שהם קורסים או רק פגישות אישיות, או מה את בדרך, או סדנאות, מה את יותר עושה? מה את... אז זהו. אז אני עושה טיפולים אישיים, אני גם כן מלמדת את סדנת ספר החיים. אני רוצה Mm, להתחיל סדנה חדשה של ספר החיים, הסדנה הזאת היא חלק א', אנחנו לומדים 12 שיעורים בשישה מפגשים, כן. וממשיכים ולומדים עוד ועוד. אני עושה מעגלי נשים עם הקלפים שלי, ובא לי, כאילו מתוך איזשהו עידוד מאוד מאוד חזק, לעשות ערב תקשור עם קלפים ועם מסרים למי שרוצה. מי Mm, שבאמת נמצא באיזושהי רמה, בקליניקה שלי, הקליניקה שלי כן. בפתח תקווה, Mm, אה, לעודד אנשים, לעזור להם ולהוציא אותם מהמקום הנוח שהם מכירים. כי אמרנו, אתה שליח ענק שבא בעצם ונותן אור לכולם, ואנחנו צריכים לעזור למישהו שהוא לא מתעסק בנושא הרוחני, אבל mm, יש לו זיקה, יש לו רצון, והוא רוצה להבין מה קורה
בחיים שלו, איך לצאת ממקומות שקשה. כי ברגע שבן אדם עובר שלב בחיים, עולה סולם, כאילו שלב בסולם, או שלב של קושי, הוא פתאום מרגיש שהקלות נכנסת. וכשיש קלות רוצים עוד ועוד ועוד ועוד, וככה מתחילה ההתפתחות הרוחנית. אמן. ולסיום אני רוצה ככה של משפט ברכה, שאלה וגם ברכה שתברכי אותנו בזה, כי את יודעת, בסופו של דבר יש לה גם כוח לברך. אני חושב שכולנו צריכים ריפוי אמיתי. כך תני לנו מהלב איזו ברכה שתיקח אותנו קדימה בעזרת השם, ואיתה נסיים. אמן. ברכה מתוקשרת אתם רוצים, או שברכה רגילה? אתם יודעים, אני אקח מקלף את מהעוצמה. מחוברת ואנחנו איתך, מה שנקרא. אוקיי, אז אני בוחרת קלף מתוך העוצמה שבי, כאילו פחות, למרות שאני יכולה באמת לדבר בתקשור, אבל כן, כתוב ככה. הקלפים שלי רשומים בלשון נקבה. כן, אבל אנחנו, כמו שאנחנו קוראים עיתון וספר, ברור שאנחנו מתרגמים את זה לשפה שלנו. כן. וכשאנחנו רוצים להצליח, ושאנחנו רוצים באמת להשיג מטרה, אנחנו צריכים לשים את עצמנו במקום ראשון. כי המקום הראשון זה המקום שהוא הכי חשוב בעולם, וזה אנחנו. יש לנו את הכוח, אמרנו מההתחלה, לתת ולהיות ולעשות ולא לראות את עצמנו. אז מה כתוב בקלף שהוצאנו? הרגיש לי להוציא מפה, כן. וכתוב, אני החשובה מכל, מרגע זה אני לא מזלזלת בעצמי, אני מחוברת לאהבה עצמית, מודה על החיים שקיבלתי, ומבינה שכל מה שקורה הוא לטובתי בלבד. אמן. שנזכה. אני איזה יכולה כיף. לצלם את הקלף ולהשאיר אותו ככה, לשים אותו באמת כדי נכון, שכולם שימי אותו יקבלו את בתגובות, שזה הסיכום שלנו של המפגש הזה בעזרת כי השם. אנחנו באמת חשובים, אנחנו התחלנו עם המסר הזה, אם אתה זוכר, התחלנו עם נכון. המסר הזה, שבאמת לשים את עצמנו במקום ראשון ולהצליח, והנה, ואני מדברת איתך וכל הגוף שלי צמרמורת, שזה סימן שזה מסר שהוא טוב לכולם. יש לנו את אמן. הדחיינות הזאת, שזה חלק מהדיכאון שקיבלנו אותו בזמן המלחמה. אמן. בעזרת תהיה השם, רק טוב, יופי. רוצה ותצליח. להודות לך שהיית איתנו, שפתחת בעצם את הצינור הזה של פודקאסט גוף תודה. נפש נשמה. זה ממש היה הכל בהשגחה פרטית, הכל גילויים, הכל בא בדיוק ברגע הנכון, כמו ממש. שדיברנו, ובעזרת השם נמשיך ונעבוד ביחד. תודה רבה לך שהיית איתנו. אמן. תודה רבה, תודה היה רבה, הרבה ותודה בהצלחה. לכולם שהקשבתם, ואני מודה לכם, תודה רבה על ההזדמנות, ושרק יהיה טוב שיהיו לנו ימים שקטים ובשורות טובות תמיד. אמן.